שלום, שמי חיים רוטר, מומחה בהיכרויות לזוגיות ומנחה לזוגיות חווייתית. הישארו איתי עד סוף הסרטון הזה, כי היום אני באמת נותן לכם את נוסחת הפלא על יחסים, זוגיות, אהבה. על זוגיות ואהבה יש כל כך הרבה דעות, כל כך הרבה אמירות, כמו למשל, טובים השניים מן האחד. יפה. ויש כאלה שאומרים שזוגיות זה להיות גוף אחד ונשמה אחת. אז אם השניים הם אחד, כל אחד הוא חצי, נכון? ואין חצי בן אדם. לכן כל אחד הוא שלם בפני עצמו ויוצר קשר זוגי, ואני רוצה להקריא לכם במדויק את הנוסחה שבאמת היא הבסיס ליחסים וזוגיות. אני אקריא לכם את זה מכתב, כיוון שאני רוצה להיות מדויק במילים, ושימו לב. יחסים זוגיות הם תהליך של מודעות והתפתחות מתמדת של שני אנשים או שתי נשמות, החיים בקרבה אמיתית, אשר בוחרים להיות יותר מאשר הם עצמם. הם בוחרים להיות מסוגלים לחיות או להיות האחד עם השני. לרבים זה נשמע סינית, אבל זאת נוסחה אמיתית ונוסחה פשוטה, כאשר יודעים את סודות הזוגיות החווייתית. מה זה סודות? סודות זה בעצם דברים שלי ידועים, ולכם עדיין לא, ויהיו ידועים כאשר אני אעביר אותם אליכם. וכמי שעוסק בתחום הזוגיות יותר משני עשורים, ואני מביא רבים רבים לחוות את החוויה של זוגיות טובה, אני רוצה להציע לכם גם כן לרכוש את סודות הזוגיות החווייתית. מה זה אומר? זה אומר לשדרג את היכולות שלכם ליצירת קשר חדש, או לפיתוח הקשר, או לשדרוג הקשר הקיים, כדי שתהיה זוגיות טובה וחווייתית. ומה זאת חווייתית? זאת זוגיות שכיף להיות בה ולאורך זמן. בשישה מפגשים, אחד על אחד איתי, אתם יכולים לקבל את היסודות הטובים והנכונים ליצירת זוגיות טובה ונכונה. זה אומר להעצים את הדימוי העצמי שלכם, שזה כמובן גורם לביטחון עצמי יותר טוב, ליצור כימיה בין אישית ותקשורת יעילה, לנהל רגשות ומצבי רוח. מה? אפשר לנהל רגשות ומצבי רוח והם מרגיזים אותי? ודאי שאפשר, אני כבר הזכרתי את זה בסרטונים קודמים. היכולת לקבוע את יעד הזוגיות, איזה זוגיות אני רוצה, איך אני רואה את עצמי בזוגיות, איזו בת זוג אני רואה כבת זוג בתוך הזוגיות שלי. לשנות את הדעות המגבילות אותנו מלהתפתח ולפתח קשר זוגי, קשר רגשי, לשנות את דפוסי החשיבה שלנו, חשיבה חדשה, מסלולים חדשים של יכולת ליצור זוגיות מענה וטובה ולאורך זמן. בשישה מפגשים כאלה, אחד על אחד איתי, היכולת שלכם והראייה שלכם לגבי זוגיות תשתנה ותשתדרג בצורה שלא חשבתם עליה, ותיתן לכם יכולות שלא חלמתם עליהן. אפשר לקבוע איתי פגישה אחת, מה שנקרא פגישת מבוא, ולהחליט האם אתם יכולים לקבל ממני את הסודות, סודות הזוגיות החווייתי. ותאמינו לי, אתם יכולים. אז אם יש לכם עניין או שאלה כלשהי, או רוצים להתייעץ איתי, מלאו כאן למטה את הפרטים שלכם ואני אחזור בהקדם. זכרו שלהגיע לתוצאה אחרת, צריך לבחור בדרך אחרת. ומה שיקח לכם שנים של קריאה, של לימוד, של סדנות וכו', כדי להגיע לתוצאות, אתם יכולים לקבל ממני ישירות, ולחסוך בכך זמן יקר, ולהגיע לתוצאות בהקדם והרבה יותר מהיר, טוב ואיכותי. כמו כן, אשמח אם תעבירו את המייל הזה לאחרים, הם ודאי יודעו לכם על כך. אז אני חיים רוטר, סודות הזוגיות החווייתית, מומחה בהיכרויות לזוגיות ומנחה לזוגיות חווייתית. להתראות בהמשך.